בוקר טוב. כשמתבוננים מה המסר החשוב ביותר של סוף פרשת בראשית ושל תחילת פרשת נוח, המסר הגדול ביותר לעניות דעתי הוא כוח הבחירה של האדם. אנחנו למדנו בפרשת בראשית על בריאת האדם, ולא יכולים לשער מה הכוחות שניתנו לו. נאמר, בצלם אלוקים עשה את האדם. אבל מה הכוח העצום שניתן לאדם? כן, ברור שניתנו לו כוחות עצומים לבניין העולם, לכיבוש היקום, אבל ניתן לו עוד כוח רב ועצום, שהוא כוח הבחירה החופשית. והכוח הזה מאפשר לו למרוד בבורא. והכוח הזה מאפשר לו להרוס את כל העולם שהקדוש ברוך הוא בנה. הקדוש ברוך הוא בנה עולם מפואר, יכבוד השם לעולם, ישמח השם למעשיו, הר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. הכל טוב מאוד, מפואר ושמח, והאדם בבחירתו יכול להרוס את כל העולם הטוב והיפה הזה ולהשמיד אותו. והכוח הזה נלמד מסוף פרשת בראשית. אנחנו יכולים לעלות על דעתנו שהיה כוח בחירה לאדם, אבל שיש לו גבול, יש גבול לבחירה של האדם. אבל מסוף פרשת בראשית אנחנו רואים שאין גבול. האדם יכול להגיע למצב שהוא מעציב במרכאות את הקדוש ברוך הוא, והתעצב אין ליבו. האדם יכול להרוס את כל העולם שהקדוש ברוך הוא ברא. ואלה הפסוקים האחרונים של פרשת בראשית, שעושים מהפך מהאופטימיות הגדולה של תחילת התורה לפסימיות נוראה. ביטויים מאוד מאוד קשים. והר השם כי רבה ראת האדם בארץ, לכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. נשווה את זה לפסוקים הראשונים, והנה טוב מאוד, רק רע כל היום. פרשה מתחילה בטוב מאוד ומסתיימת ברק רע, רק רע כל היום. וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, והתעצב אל ליבו. והפסוק הבא אומר, כי נחמתי כי על הסתין. אדם מגיע למצב כזה שכביכול הקדוש ברוך הוא מתחרט על בריאת האדם, כיוון שהוא רואה שהאדם בבחירה שלו הרס את כל העולם. אבל זה הכוח שלו, זה הכוח הגדול והעצום שניתן לאדם, שהוא בצלם אלוקים, שהוא שליט, יש לו בחירה חופשית. והקדוש ברוך הוא לא מתערב לו, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. והקדוש ברוך הוא לא מונע ממנו גם להרוס את כל העולם שלו. והדבר הזה מעיד על הכוח העצום שיש לאדם בבחירה. למרוד בהשם, להרוס את כל העולם, והקדוש ברוך הוא כביכול לא יכול להתערב. לא יכול לשנות, כי הוא נתן לו את כוח הבחירה. זה מה שכתוב פה, שהוא התעצב כביכול על זה שהוא נתן לו את כוח הבחירה. הנה, הוא השתמש בכוח הבחירה, במקום לבנות את העולם, הוא השתמש בו להרוס את העולם. הפסוק הראשון של פרשתנו, גם הוא עיקרו כוח הבחירה של האדם. אנחנו עמדנו בנוח מצחם בעיני השם, פרשתנו איש צדיק תמיד. איש אחד, איש אחד בעולם, ובבחירה שלו הוא קובע שהעולם יתקיים, הוא נותן לעולם שארית. אז כמו שראינו את כוח הבחירה להרוס את העולם, אנחנו רואים פה את כוח הבחירה לקיים את העולם. שוב, אותו דבר, הכוח של האדם, לבחור בטוב ולהעמיד את כל העולם על תילו. כל העולם שלנו קיים בזכותו של נוח. בזכותו נתת לעולם שארית.
וכאן יש נקודה נוספת, שהיא מראה את הכוח הזה אצל אדם יחיד, בודד, לא אצל כל האדם, כמו שהיה בסוף פרשת בראשית. פה זה אדם אחד, יחיד, בודד, שמוכר בטוב, והוא מכריע את כל העולם כולו. בזכותו, כל העולם עומד, צדיק יסוד עולם, הוא יסוד העולם, לא הכי צדיק, הוא יסוד של כל העולם. כל העולם עומד עליו. ושני הגילויים האלה, לעניות דעתי, הם המוקד של הפרשות הללו. הגילוי שכוח הבחירה של האדם הוא בלי גבול, עד כדי מרידה באלוקים והרס של העולם, ומצד שני, הכוח הבחירה של היחיד, אדם אחד שיכול להעמיד את כל העולם כולו על תילו. זהו בצדיק יסוד עולם. כמובן שהדבר הזה מטיל על האדם היחיד אחריות עצומה. האדם אוהב ונוטה להכליל את עצמו בתוך ציבור גדול, ולא לחשוב מה האחריות שלו כיחיד. אתה היחיד, ואתה יכול להעמיד את כל העולם, לתת לכל העולם שארית, בתור איש אחד, אדם אחד. בלי קשר מה עושים חברים שלך, מה עושה הציבור שלך, מה עושה העם שלך, אתה אדם יחיד יכול להעלים את כל העולם. ומי ששם לב לדבר הזה הוא הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות תשובה, שאומר לעולם יחשוב אדם שהעולם חציו זכאי וחציו חייב, והוא חציו זכאי וחציו, ואם עשה מעשה אחד, הכריע את העולם כולו. והרמב״ם למד את זה מכאן, שאדם אחד יכול במעשה אחד להכריע את העולם כולו. אם המעשה הזה מכריע אותו לקו זכות, הוא מכריע את העולם כולו. ומזה צריך להבין את האחריות העצומה שיש לאדם בבחירה החופשית שלו. הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה יוצאת דופן, מתנה אלוהית, צלם אלוהים, שבידו לבחור בטוב ובידו לבחור ברע. והוא מדריך אותו, בחרת בחיים, אבל הוא יכול לבחור במוות, הוא יכול לבחור בהרס, הוא יכול לבחור ברע, הוא יכול להרוס את העולם. אדם אחד יכול להרוס את העולם. אנחנו רואים את זה גם היום, שאנשים בודדים יכולים להחליט על הרס, על מוות, על מלחמה. איש בודד בלי, יכול להחליט. יש לו בחירה. הבחירה החופשית של האדם יכולה להרוס את העולם. אבל הלימוד השני, שגם הבחירה החופשית יכולה לבנות את כל העולם. של איש אחד. איש אחד יכול להכריע את כל העולם כולו, כפי שקרה בנוח. וזה המסר הראשון, הראשי והעיקרי של שתי הפרשיות הללו. אבל יש גם מסר שני, והוא לא היינו יודעים אותו בלי דברי חכמים. חכמים דייקו את המילה, איש צדיק תמים היה בדורותיו, יש שדורשים אותו לגנאי. אילו היה בדורו של אברהם, לא היה כלום. כלומר, אותו איש צדיק תמים שהעמיד את כל העולם, הוא צדיק יחסי, אבל לא מוחלט. והדבר הזה הוא פלא. התורה נתנה לו תואר נדיר, איש צדיק תמים, בדורותיו, בשלושה דורות, בדור אנוש, בדור המבול, בדור הפלגה, נגד עבודה זרה, גילויות, שפיכות דמים, בדורותיו, הוא היה צדיק ותמים. התורה נותנת לו תואר נדיר, ונוח מצא חן בעיני השם, הוא מצא חן בעיני השם, כמה אנשים במקרא נאמר להם התואר הזה. ובכל זאת, חכמים מעזים, ודורשים אותו לגנאי. מדוע? מה מביא את החכמים לדבר המפתיע הזה שלא היה עולה על דעתנו לקחת את אותו איש צדיק תמים ולדרוש אותו לגנאי? מדוע? מה הביא את חכמים להדרשה הזאת של דורותיו, אילו היה בדורו של אברהם לא היה נחשב לכלום? יתרה מזאת, הרי יש חכמים שדרשו את זה לשבח, אז למה לדרוש את המילה הזאת לגנאי, אם אפשר לדרוש אותה לשבח? כל שכן אם היה בדורו של אברהם. מה מביא את החכמים? ואני יודעתי שני דברים עמוקים מביא אותם לדרשה הזאת. דבר אחד, זה מה שמפורש בפרשה, מה שאירע לנוח אחרי המבול. אחרי המבול, נוח מקריב קורבנות,
הוא מבין את המשמעות של ההצלה שלו מהמבול. אבל מיד אחר כך הוא נוטע כרם, ואז הוא קבל את התואר במקום איש צדיק, איש האדמה. ואחר נוח איש האדמה והייתה כרם, וישת מן היין וישקר, והתגל מתוך העולו. חכמים לא קיבלו שההתנהגות הזאת מתאימה לאיש צדיק תמים. לא יכול להיות שאיש צדיק תמים מגיע למצב שהוא משתקר ביוזמתו ומתגלה בתוך העולו פעולה מכוערת כל כך. זה לא מתאים לאיש צדיק תמים. וזה הביא את חכמים לדרוש שכנראה יש איזה פגם באיש צדיק תמים, ואז הם דרשו את המילה לדורותיו, שהוא צדיק יחסי, לא באמת צדיק תמים. הדבר השני הוא שאלה שיש לשאול. אם באמת נוח מצחם בעיני השם, ואם הוא היה איש צדיק תמים, והוא העמיד את העולם כולו, מדוע הקדוש ברוך הוא לא בחר בו להקים ממנו את האומה שתפתח את העולם, שתקיים את העולם, את עם ישראל? מדוע הקדוש ברוך הוא חיכה עוד 10 דורות ובחר באברהם? לכאורה יש לו פה איש צדיק תמים שמצא חן בעיניו, שהעמיד את כל העולם. למה הקדוש ברוך הוא לא העמיד ממנו את השושלת של עם ישראל? כפי שאחרי 10 דורות הוא עושה מאברהם אבינו. למה היה צריך להמתין 10 דורות עד שיבוא אברהם, ולא גידל את הדורות האלה מנוח? מכאן למדו חכמים שכנראה הצדקות של נוח לא הייתה שווה לצדקות של אברהם. ואי אפשר להשוות את הצדקות של נוח לצדקות של אברהם. ולכן הקדוש ברוך הוא לא בחר בנוח, אלא בחר באברהם. אבל יש פה דבר יותר עמוק. הקדוש ברוך הוא מנמק למה הוא בחר באברהם. כי ידעתיו מן אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו והלכו בדרך השם. ההבדל היסודי המעמיק בין אברהם לנוח, שאברהם רואה את עצמו כמפיץ את אמונת השם, כמקים משפחה על פי דרכי השם, כמלמד את העולם על פי דרכי השם. ואילו נוח לא ראה את זה כך. נוח, את האלוהים התהלך נוח. לא ראינו שהוא גידל ציבור, אנשים, עם, ולכן הוא לא נבחר. אז באמת הוא לא איש צדיק תמים במובן של אברהם, אלא במובן יחסי. שני הדברים האלה, מה שקרה איתו אחרי המבול, והשאלה מדוע השם לא העמיד ממנו את העם, למדו את חכמים שהצדקות של נוח היא צדקות יחסית לדורו, לרשעים של דורו. זה הספיק כדי להעמיד לעולם שארית, אבל זה לא הספיק כדי להעמיד ממנו אומה ועם. עדיין היה צריך לחכות עד שנגמל איתן זה. אבל עלינו להמשיך ולשאול, מדוע? אם באמת הוא היה איש צדיק תמים, מדוע אברהם מתוך הצדקות שלו הבין שהוא צריך לחנך את בניו ואת דורו הלוך וקורא בשם השם? ולמה נוח לא הבין את זה בצדקות שלו? למה הוא החמיץ את הנקודה הזאת? אז כמובן אפשר לומר תשובה ראשונה אידיאולוגית, שנוח חשב שזה לא כך עובדים את השם. כל אדם צריך להחליט אם הוא רוצה להיות עובד השם, זה עניין שלו, זה עניין אישי שלו. הוא לא צריך להקים את המשפחה, את הבנים, את החברים. לצערי, אני אומר לצערי הרב, יש אנשים שגם היום חושבים ככה, אני שומע את זה לא פעם. אני בחרתי בדרכי, שהבנים שלי יבחרו בדרכם, כל אחד שיבחר בדרך שלו. אני בחרתי להיות בן תורה, להיות בן ישיבה, הבן שלי שיבחר באיזה דרך שהוא רוצה. זאת מחשבה לא נכונה. אדם שהוא אוהב את השם ועובד את השם, אמר ראשון שהוא רוצה שגם הבנים שלו ילכו בדרכו. זה המגמה שלו, זה הרצון שלו. ולא לחשוב כל אחד זה העולם שלו וכל אחד יחליט לפי העולם שלו. זה לא נכון.
יש לנו מושג של חינוך, מצוות חינוך. דהיינו לא להשאיר את כל הדבר להחלטות שלו. אתה צריך להדריך אותו, צריך להוביל. בסופו של דבר, כמובן, כל אחד יחליט בעצמו. אבל מוטל עליך לכוון אותו, להדריך אותו, לעזור לו. ולא רק את הבן, גם את התלמידים, גם להעמיד תלמידים. זה מוטל עליך, זה חובה עליך. חובה על כל רב להעמיד תלמידים. זה לא התנדבות, זה חובה. להעמיד תלמידים, להעמיד בנים, להעמיד דורות, להפיץ את אמונת השם. נוח לא חשב ככה. הוא חשב שגם שם ועבר אותו דבר. הייתה להם ישיבה, מי שרוצה שיבוא ללמוד. נוח היה איש צדיק תמים. הוא לא חשב שחלק מהצדקות זה להעמיד דורות או לגדל אנשים או לגדל תלמידים. הוא לא חשב כך, מבחינה אידיאולוגית, ייתכן. וייתכן גם לומר שזה בגלל חולשה שלו. הרמב״ם מתבטא על אברהם עד שנגמל איתן זה. הוא נותן לו תואר איתן. אנחנו רואים בתפילות ראש השנה, כן? איתן, אהבת איתן. זכור לנו אהבת איתן. אברהם, הרמב״ם קורא לו איתן. זה על פי מדרש חכמים על המזמור בתהילים, איתן האזרחי, זה אברהם. כלומר, אברהם היה חזק באמונה שלו. חכמים אמרו, את האלוהים יתהלך נוח. היה צריך כל הזמן סעד, עזרה. ואילו אצל אברהם נאמר, האלוהים אשר התהלכתי לפניו. המדרש ממשיל את זה לאדם שיש לו בן גדול ובן קטן, מהלכים בדרך. לבן הגדול הוא אמר, תלך לפניי. לבן הקטן הוא תופס לו את היד והולך איתו. אצל אברהם נאמר, התהלך לפניי. אבל אצל נוח, את האלוהים יתהלך. צריך כל הזמן לתפוס אותו, לעזור לו, לסעד אותו. הוא לא היה איתן. מי שלא איתן, לא יכול להשפיע על אחרים. אם האמונה שלו היא לא חזקה, היא לא יציבה, איך הוא יכול להשפיע על הבנים שלו? איך הוא יכול להשפיע על התלמידים שלו? איך הוא יכול להשפיע על החברים שלו? אם הוא לא איתן, אם הוא לא חזק באמונתו, איך הוא יכול להשפיע? ולכן אברהם שהיה איתן, שעמד בעשרה ניסיונות, נכנס לכבשן האש, עקד את בנו, הוא איתן, הוא חזק, הוא לא מזדעזע מכל מיני זעזועים. הוא יכול להקים לחנך את הבנים, הוא יכול לחנך את הדור שלו, הוא יכול להפיץ את התורה. אבל נוח, את האלוהים יתהלך נוח. הוא לא היה חזק, הוא היה צריך כל הזמן לתמיכה, כל הזמן הוא היה צריך לסעד. לכן לא היה לו כוח לחנך את הראשון. הרב שם משמואל, הרבי מסוכיצ'וב, אומר יותר מזה, שאם אדם שלא איתן מנסה להחזיר בתשובה את הרשעים, הוא בעצמו ילמד מהם. אין לו כוח לעמוד מולם, אז הוא יגרר אחריהם. יש אנשים שעוברים לחברה חילונית, הם נגררים אחריהם, אין להם כוח לעמוד מולם, הם לא איתנים. אז ודאי שנוח לא יכל להחזיר את הדור שלו בתשובה. יכל בקושי לבנות תיבה ולהישמר בה, זהו. אין לו את הכוחות, הוא לא איתן, הוא לא חזק, שיכול להשפיע מעצמו על אחרים. בשביל להשפיע מעצמו על אחרים הוא צריך להיות איתן, הוא צריך להיות חזק. ואברהם היה איתן. אברהם היה חזק באמונה שלו. ולכן מאברהם הקדוש ברוך הוא העמיד את האומה ולא מנוח. והדברים האלה מסבירים, אני חושב היטב, למה יש שדורשים אותו לגנאי. כיוון שמתוך ההתבוננות במה שקרה בסופו, בכך שהוא לא הציל את דורו, בכך שהוא לא התפלל על דורו, בכך שהוא לא העמיד אומה, משמע שהצדקות שלו הייתה מסוג אחר, צדקות יחסית, שהייתה צריכה סעד, שלא הייתה איתנה, לא הייתה חזקה, ולא היה לה כוח להשפיע ולגדל דור. ומה שאין כן אברהם אבינו שהאמונה שלו הייתה איתנה וחזקה, ולכן הוא יכל לגדל דור, קודם כל את בניו, ולעתיב מה שיצווה את בניו ואת בנו אחריו, ויכול גם לחנך דורות אחרים, מכיוון שהוא איתן באמונתו. הוא לא זקוק לסעד כל הזמן.
הוא אצלו האמונה באלוקים היא דבר טבעי, דבר בסיסי, דבר חזק, היא לא צריכה כל הזמן חיזוקים, היא לא צריכה כל הזמן סעד. הוא מהלך באמונה שלו בכוח, בחוזק, הוא לא צריך סעד, כל הזמן איזה תותבת שתתמוך בו. הוא מתהלך איתן לפני השם. וזה הכוח של האיתנות באמונה. כשאדם איתן באמונה, אז האמונה יכולה לפרוץ ממנו החוצה. פרוצו מעלותיך החוצה. כשאדם צריך כל הזמן סעד ותמיכה, אז בקושי יכול לשמור על עצמו, אבל לא להפיץ את זה לאחרים. לכן נוח לא התעסק עם הרשעים של דורו. לא היה לו כוחות לזה. הוא עשה לו תיבה והציל את עצמו ואת בניו, אבל לא יכל אחרים. למרות שהיה איש צדיק תמים, אבל צדיק יחסית, לא מהסוג הצדקות של אברהם, אלא מהסוג צדקות של נוח, צדקות אחרת, יחסית. זה מה שראו חכמים בעיני רוחם, כשהם דרשו את המילה לדורותיו לגנאי, לא שהם גינו את נוח, לגנאי הכוונה יחסיות בדורותיו. דהיינו הוא צדיק, אבל צדיק תמים, הוא מצא חן יחסית לדור שלו, אבל היו לו ליקויים, האמונה שלו לא הייתה איתנה, לא הייתה חזקה, ולכן אחרי המבול, כשהוא היה בטראומה נוראה, הם מדברים על חיילים שעוברים אירועים שיש להם טראומה, אז תחשבו על נוח שפתאום הוא יוצא מהטבעה ורואה אין עולם, הכל שממה, מדבר, איזה טראומה הוא עובר, אין אף אחד שהוא מכיר חוץ מהבנים שלו, כל העולם שהוא הכיר נמחק, נמחה, איך הוא צריך להרגיש? אז מה עושה? תנו יין לעובד ושחרר למראה נפש, שותה יין. ובטראומה שלו הוא מחליט להשתקר מתוך התא. למה? כי הוא לא היה חזק, הוא לא היה איתן כמו אברהם אבינו, כמו שאמרנו. ולכן הוא צדיק תמים, אבל הוא לא איתן בצדקתו. ולכן הקדוש ברוך חיכה עד שנגמל איתן זה כדי להעמיד ממנו את האומה, שתהיה איתנה גם היא. שלא תישבר באמונה שלה בכל מה שעובר עליה בעולם. כל מה שעובר עליה, היא נשארת איתנה, חזקה ונאמנה בקדוש ברוך הוא. וזה הכוח שאברהם ילחיל לנו, להיות איתנים, להיות חזקים באמונתנו באשר. שבת שלום, בשורות טובות לכל ישראל.